אני הולך לעשן סלמון, פעם ראשונה, נראה איך זה יצא. קניתי סלמון טרי, נשים אותו במרינדה לאיזה 10 שעות. נכניס אותו למעשנת מחר ונראה איך יצא. יאללה, לעבודה. מה שאני שם בסלמון זה סוכר חום, על כל 2 כוסות סוכר, כוס אחת של בלח. בואו נראה. נשים ככה, נתחיל עם 2 כוסות של סוכר חום. כוס אחת של מלח, שים קצת פלפל גרוס, זה לפי טעם. מה שאנחנו רוצים לעשות זה לגרום לסלמון להגיר את כל הנוזלים שלו. נשים את זה במקרר לאיזה 10 שעות, ואחרי שזה יצא במקרר אני אראה לכם מה עושים. הלאה, נערבב את זה. רגע, סבידה, שמי קרוב ככה. בדיוק. אוקיי. אלה הסלמון, חתכתי אותם לפי מנות שאני רוצה להגיש את זה. נשים, אז שטפתי אותם, ייבשתי אותם עם נייר, נשים אותם פה. עד מחר זה יגיר את כל הנוזלים שלהם, ויצא את כל הטעם של הדג, יצא לבחוץ, יהיה טעם אחר לגמרי. מקווה שזה יצא טוב. ניסיון. נוסיף עוד קצת סוכר, פה הכל יתכסה. נעשה ניילון נצמד פעם אחת מבפנים, בצורה כזאת. נעשה ניילון נצמד למעלה. שכל המקרר לא יהיה ריח של דגים, אנחנו ככה דואגים לאטום את זה כמו שצריך. זהו,
לא ייכנס אוויר, נכניס את זה למקרר, איזה 10 שעות, מחר נמשיך הלאה. הסלמון היה במקרר כבר יותר מ10 שעות במרינדה. הוא הגיר את כל הנוזלים שלו. עכשיו נשטוף אותו במים קרים ונשים אותו על רשת שיתייבש. אז בואו תראו בבקשה את הסלמון, איך זה נראה. בואו נוציא את הניילון הנצמד. זה הסלמון. אתם רואים איך זה נראה? כל הנוזלים הגיעו מהסלמון. הסלמון נהיה יותר קשה, הוא לא רך כמו שהוא היה בהתחלה. עכשיו אני אשטוף אותו במים קרים מאוד, יוציא את כל המלחות ממנו ויתן לו להתייבש. בואי שחר לפה. הצבע שלו יפה, הוא מאוד קשה. נשטוף אותם ונשים אותם על רשת שיתייבשו. הם צריכים להיות על הרשת איזה שעה, שעה וחצי. אני אשים עליהם ונטילטור על הדגים עד שהם יתעטפו במין קרום כזה מיוחד. ברגע שיהיה עליהם קרום דביק נדע שהם מוכנים להיכנס למעשנת. אוקיי חברים, שטפנו את הדגים טוב טוב במים קרים, שמנו אותם פה על הרשת, ייבשתי אותם כמה שיותר ככה עם נייר סופג. היה באיזה אחד עוד איזה קוץ אחד ששלפתי אותו את הקוץ, דאגתי שאין בזה קוצים. עכשיו ניתן לזה איזה שעה, שעה וחצי. אני אשים פה ונטילטור על זה שייבש אותם. הסלמון צריך להיעטף במין קרום כזה מיוחד, נוצץ כזה, ואז נדע שזה הזמן של זה להיכנס למעשנת. עבר שעה, שעה וחצי בערך, הסלמון קיבל איזשהו הברקה כזאת והתחיל להיות לחות עליו. נטבל אותו עכשיו ומכניס אותו למעשנת. לפני שאני מכניס אותו למעשנת על הרשת, אני שם קצת שמן, ככה הדג לא ידבק, צ'יק צ'ק ישתחרר מהרשת. אני בחרתי לטבל, יש לי איזשהו תבלין שזה מורכב ממלח, לימון ופלפל גרוס. אני אוהב הרבה פלפל גרוס, אז אני במקביל יוסיף עוד פלפל גרוס ונראה איך יצא. הנה הדג, הסלמון, אתם רואים איך הוא דביק, יצא, יש עליו הברקה כזאת. אנחנו נטבל אותו קצת בתבלין הזה שאמרתי. התבלין הזה מורכב מלימון יבש, פלפל גרוס ומלח. אני בכוונה השארתי את האור של הסלמון, כי אחרת אם האור כרגע תופס את כל הבשר. ברגע שלא יהיה את האור, אז הכל יתפרק צ'יק צ'ק, וזה מה שאנחנו לא רוצים. אוקיי, זה הולך למעשנת.
אוקיי, כפי שאתם רואים, יש לי מנגל חדש של וובר, זה מנגל משולב גז. הגז, התפקיד שלו פה במנגל הזה זה רק להדליק את הפחמים. לא, ברגע שהפחמים נדלקים, מכבים את הגז, הפחמים נשארים בוערים. אוקיי, המנגל דולק כבר רבע שעה, 20 דקות, הפחמים מוכנים. אני הולך לעשן את הסלמון בערך על 150 מעלות, הנה כפי שאתם רואים פה, ולא באש ישירה. יש לי פה כמה חתכות של עץ תפוח שאותם אני הולך לשים על הפחמים הלוהטות, שיהיה קצת עשן עם ארומה. כרגע זה במצב, אתם רואים, די פתוח. אני תכף כשאשים את הסלמון אני אסגור את זה. אוקיי, אז ככה זה, המנגל מובנה בצורה כזאת כאן, שהפחמים נמצאים פה. אני אראה לכם, עשיתי כמה טפחי אדמה ככה לנשנש אחר כך. יש לנו כאן סלסלה כזאת עם פחמים בצד הזה, וכמובן גם בצד השני. סלמון הולך לעמוד פה באמצע, ולפני שאנחנו שמים את הסלמון אנחנו נשים ספרי על הרשת, על המרכז פה. אני אשים ספרי של שמן שלא ידבק. כפי שהזכרתי, אני הולך לשים קצת שמן שהדג לא ידבק, אז אנחנו שמים רק במרכז פה, איפה שאני הולך לשים את הדג. זהו. שים את הדג בצורה כזאת, מרווחים אחד מהשני. בערך לשעה, שעה ורבע, שעה וחצי. בוא נשים חתיכה אחת של עץ תפוח, ושתיים, יהיה עשן סבבה. וגם פה נשים אוקיי. אני שם את זה בצורה כזאת שהוונטה היא מעל הדגים. הפתח של האוורור הוא מעל הדגים, לא מעל הפחמים, שהעשן יעבור דרך הפחמים. אנחנו נסגור פה בערך ככה ברבע אני מעריך, ויש לי גם כאן פתחי אוורור. כפי שאתם רואים, אני סימנתי פה, פה זה פתוח חצי ופה זה פתוח 100%. אני הולך לעשות את זה, שזה יהיה פתוח האוורור התחתון על 50% בערך. זהו, ניתן לזה שעה, שעה וחצי, נראה איך יהיה. הדג יצא לפני 10 דקות, רבע שעה. ניתן לו לנוח כמה רגעים. הוא היה בערך שעה וחצי במעשנת על 150 מעלות. הבה ונטעם ונראה איך יצא. אוקיי, אז מי שיעשה את הטסט של הטעימה זאת אתי. קדימה. תגידי לנו יצא ממש ממש טעים, טעם של מעושן, מתקתק חמוץ כזה, ממש ממש טעים.
אוקיי. אז זה הדג, זה הצבע שלו בפנים, זה היה בחוץ, זה נראה ממש טוב, יש לו ריח מדהים, מלא מיץ בפנים, לא יבש, לא מתפרק, וואו. אז זכרו לכם, עשיתי כמה תפוחי אדמה גם מאוד מאוד טעימים, וזה משהו אחר. כרגע אנחנו מדברים על הסלמון, וזה וואו וואו וואו, אחלה חברים, תהנו.